הללויה לעולם, הללויה ישיר כולם במילה אחת בודדה, הלב מלא בהמון תודה, ועולם גם הוא איזה עולם נפלא. הללויה עם השיר, הללויה על יום שמאיר, הללויה על מה שהיה ומה שעוד לא היה. הללויה, הללויה לעולם, הללויה ישירו כולם והענבלים. אייל, את מי אתה מחזיק? תינוקת. את התינוקת? התינוקת של מי? של אייל. זה אחותך? כן. מה, איך קוראים לה? יש לה שם עדיין? לא, בשבת אביא לה שם. עם השיר, הללויה על יום שמאיר, הללויה על מה שהיה ומה שעוד לא היה. הללויה, הללויה על הכל, הללויה על מחר ואתמול, הללויה ותנו יד ביד ושירו מלב אחד. הללויה, הללויה ותנו יד ביד ושירו מלב אחד. הללויה. קהל נכבד, הוא נתפס בשעת מעשה, ראו אותו נשאר בסוף יום לימודים ולא הולך הביתה. מנהל בית הספר, הרב יהודה שטמי והמורה ציפורית עקבו אחריו וגילו שהוא עובר בכל הכיתות, כיתה אחר כיתה. הוא מרים את הכיסאות על השולחנות. מה מעשיך? הם שאלו. והוא השיב בתמימותו, רציתי להקל על עובדי הניקיון, רציתי לעשות מעשה של חסד. גם כשחזרה הכיתה מהטיול השנתי הוא בושש לשוב לביתו. הפעם הוא עזר לנהג לנקות את האוטובוס, כי אצלו זו כנראה דרך חיים, אצלו זו ודאי דרך ארץ. קהל נכבד, להדלקת המשואה הרביעית והחותמת את סדר הדלקת המשואות אני מתכבד להזמין את אייל תמיר, תלמיד כיתה ב' בבית הספר נחשון בנים. אייל, שהגיע עם משפחתו לקדומים לפני כשנה וחצי, בחר לעצמו בדרך של נתינה בחייו וגם את הכבוד שהעניקה לו הקהילה. הוא בחר לחלוק עם ילדי גוש קטיף וצפון השומרון, שלהם הוא מאחל שיהיו חזקים ושישארו על אדמתם. אייל, הקהילה גאה בדור שכמותך, תעלה מסועתך. הוא היושב לא ישן במרומים, הוא הרופא כל חולים, הוא הנותן רוב שמחה לילדים, הוא העושה משפטים. הוא בשמיים והוא היחיד, הוא הגדול הנורא, הוא השומר עלינו מצרה. אלוה שמור נא עלינו כמו ילדים, שמור נא ואל תעזוב, תן לנו אור ושמחת נעורים, תן לנו כוח עוד ועוד. שמור נא עלינו כמו ילדים, שמור נא ואל תעזוב, תן לנו אור ושמחת נעורים, תן לנו גם לאור.
בימים, מה כבר נותר כל היום? שמש שמחה והמון חיוכים, לילה ויום של חלום. הוא בשמיים והוא היחיד, הוא הגדול הנורא, הוא השומר עלינו מצרה. אלוה שמור עלינו כמו ילדים, שמור נא ואל תעזוב, תן לנו אור ושמחת נעורים, תן לנו כוח עוד ועוד. שמור נא עלינו כמו ילדים, שמור נא ואל תעזוב, תן לנו אור ושמחת נעורים, תן לנו גם לאור. מאחל לאייל מלוא הערכתנו, שלמרות כל הרעש שמענו אותו קורא ומלא, וכן נזכה לאורך ימים ושנים, בבריאות טובה. זכינו שהגעת לגיל בר מצווה, וכידוע אתה הופך מילד קטן, בוא נגיד בלי אחריות, לנער עם אחריות, מצרפים אותך לעניין, לאיש, מצרפים אותך לעניין, סומכים עליך וכל המצוות תלויות בזה. בדיוק אומרים בוא יבוא, כשיבוא ב-13 ברינה נושא אלומותיו. זאת אומרת יבוא גיל 13, אתה תיקח את העבירות עליך. וגם את המצוות בעזרת השם. את האלומה. ואבא יהיה מבסוט. ברוך השם. ולהשם צבאות שבח והודאות, למאות לאלפים ונפלאות, וכאשר הראנו ניסים ונפלאות, כן יחיש בימינו קץ הפלאות, עם בניין בית המקדש והלשכות, ואיננו רואות. אמן כן יהי רצון. אז אני מאחלת שעוד בימיך, גם אני מזל טוב ליום הנחת התפילין, ועוד זמן קצר שבת חתן ותרבה לקיים מצוות ולעשות נחת הרבה להורים ולסבים ולסבתות. אמן. Lelo